ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל המלחמות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. על ידי כהניך הקדושים בכל 8 ימי חנוכה נרות הללו קודש הם ואין לנו רשות להשתמש בהם אלא לראותם בלבד כדי להודות לשמך ניסיך ונפלאותיך וישורותיך. מזמור של חנוכת הבית לדוד הרוממך אדוני כי דידיתני ולא שמחת אויבי לי אדוני אלוהי שיוועתי אליך ותרפאני אדוני העלית מן שאול נשיך יתני מיד יבור זמרו לאדוני חסידיו והודו לזכר קודשו כי רגע באפו חיים ברצונו בערב ולנבכי ולבוקר רינה ואני אמרתי בישרתי בימות העולם אדוני ברצונך העמדת להררי עוז הסתרת פניך הייתי נבהל אליך אדוני אקרב אל אדוני אתחנן מבצע בדמי ורדתי אל שחת היותך עפר היגיד עמיתך שמע אדוני וחונני אדוני היה עוזר לי הפכת מספדי למחול לי פיתחת שקים ותעזרני צמחה למען יזמרך כבוד ולא ידום אדוני אלוהי לעולם אודקה. מעוזו ישועתי לך נאה לשבח תמור בית תפילתי בשם תודה נשבח להביב אביה מזמן נביה אז אמור בשיר משמור חנוכה מזבח אז אמור בשיר מזמור חנוכה מזבח גבנים מסועי עשני והשמוננים ופרסו חומות ענייני ולימוד השמעני ומיתת הכהני נעשה נס לשושני בני בינה שרחונה כמו שירונני בני בינה בני שמונה כמו שירונני. אני להתקבל כאן בשביעה חמה שכניה אבל שלמה, קסם, יש בפנים חומר נפץ בקסם. מה? כן. אז יוציאו את זה כאלה? לא. מה לא? הנה, החומר פה. אז איך הוא לא יתפוצץ? מה? חומר נפץ בפנים? הקסם שהוא נפל, הוא נפל על החולות. מה הולכים? הוא רך, הוא לא מתפוצץ. למרות שזה לא עצמה, כי הקסם מתפוצץ כשהוא מקבל את הנגישה. הקסם יכול להתפוצץ, אבל הקסם זה לא משהו כזה חכם, לא יתפוצץ. זה... לא צריך לנטרל אותו לפני... עכשיו, מה זה החומר נפץ? צריך לזכור, מה שמשתמשים זה דשנים. כן, אין לנו סכנה שזה... מה שזה יתפוצץ אותו יתפוצץ. זהו. אז זה פה זה הכל דשן. דשן. כן. כלומר, לפעמים דברים כאלו בעצם שנראה בדיוק כזה התפוצצו. אנחנו אומרים בחידתו חרותם לעתים, להפוך את הדשנים. תודה רבה. שלום.
דורון. מאיפה אתה? דורון, הוא נתן לך יד. הוא נתן לך יד. טוב.